יש לי חבילה עם כל מיני ניירות שנשאר מאתמול. אני חיטטתי, עברתי ככה ברפרוף, ואומנם זה קשה לי כבר לקרוא יידיש, אבל זה הכל ביידיש. היא כתבה על כאלו פתקאות, כל מיני דברים, רעיונות, ואני אקריא לכם קטע. אני אקרא ביידיש ואני אתרגם את זה בעברית סימולטני. Was für a Simches ist gewesen, wenn Joelele gekommen ist, Joelele soll gesund sein, ist geboren geworden. תשמע, איזה שמחה הייתה כשיואל נולד. יואללה נולד, שיהיה בריא ושנולד. Also wie wir wollten gehabt das erste Kind. כאילו שנולד לנו הילד הראשון, דוח 15 יור, אחרי 15 שנה, אחרי החתונה. Mein Alter, זאת אומרת בעלה, כן, ist gewesen glücklich. אלתר היה מאושר. מרוב מזיר גפרית mit dem richtigen Kind. אנחנו שמחנו עם הילד הנאור. לא ידענו בכלל. is noch האנגלה, מה יש? זה אבא, זה מצטטת. זה ככה כתוב, is noch האנגלה, מה יש? הם רצו עוד בת. איך האמא יצרה את הקשר עם החבר של האבא? הרי ברוסיה אסור לכתוב מה שרוצים לכתוב, שאין לחם ורע ויש רע וזה. היא הייתה מנסחת מכתבים וכותבת ככה. היא רצתה תרופות, אז היא הייתה כותבת מכתב, מה שלומך וזה וזה. אתה יודע, הפלשר זה שהיה לנו מאוד חסר לנו, ואז הם הבינו שחסר תרופות. או שאין לחם, אז היא הייתה אומרת, זה שאופה לחם, השם שלה אופה לחם, הוא כבר איננו, הוא כנראה מת, הוא לא עונה לי. אז ככה הייתה יוצרת את הקשר בין הארץ לפה, ואז באמת התחלנו לקבל את החבילות. בתקופה הזאת, אם שואלים ממה חיינו, אז התקופה הראשונה, אמא הייתה מחליפה דברים. היינו מקבלים חבילות. אם היה שם חבילת תה, אז מזה אי אפשר להיות שבע. כפית תה? תה ותרופות. אז מה שמאמה עשתה, הייתה הולכת לשוק והייתה מוכרת את תה בכפיות. אני אומר עוד משהו למען הסדר בתקופת אורות תורה, כי זה בסך הכל 4 שנים, כל אלו תלמידים, אמא לא היה לה במקום עבודה, ממה חיינו? אז אחת הפרנסות של אמא הייתה, היא הייתה מגדת עתידות. בדיוק, את זה רציתי לספר. אז איך היא עשתה את זה אני לא יודע, אבל אני יודע שהיא עשתה את זה. זה יפה סיפרה לי שבשנים האחרונות, כשכבר הייתה הקהילה היהודית באורות תורה, כבר התארגנה קצת, אז אמא הייתה עוזרת לשטוף גופות של אנשים מתים. כן, מתים והיא לא סיפרה את זה לאף אחד, היא עשתה את זה בסוד, שלא נתבייש בה. גם אני לא יודע. אז תדע. אני ידעתי. אז תדע, זה לא... הלחם לא היה בא מחלוקה. העיקר, האמא שלי לקחה תה עם כמה סבונים, והופעה להחליף, היא רצתה להביא לנו חלב. והיא טיפסה לאיזה מקום, והתנפל עליה כלב זאב. אתם זוכרים את זה? כן. מתנפל עליה כלב זאב. איך היא נלחמה איתו? היא נלחמה איתו, שמע ישראל, וזה מה שעזר לה. אחד הדברים שאני זוכר, זה גרנו את התקופה הארוכה ביותר בדירה ששכרנו מחדר, ממנהלת הבית ספר, נינה פיודרובנה, קראו לה? פלינה פיודרובנה. אז אחת התמונות של יעקב דיבר על הכינים, שאני זוכר, זה פולינה פיודרובנה הייתה באה למאמה, שמאמה תוציא לה את הכינים. היה לה שיער בלונדיני ארוך,
כל יום ראשון. והייתה נשכבת ככה על הברכיים של מאמה, ומאמה הייתה פודה לה את זה כאילו מכובדת. זאת מנהלת הבית ספר. מאמה החליטה שאני מתאים ללמוד פסנתר. זה היה במחתרת, אני גם לא זוכר. שלחו אותי, אני חושב שלמורה שקראו לה ברטה או משהו כזה. ברטה, נכון. אני החזקתי מעמד שבועיים. ב8 למאי 45 נגמרה המלחמה. דפקו בדלת, זה היה בשיעור כימיה עם המורה גבריל איוולרנוביץ', וכולנו שמחנו ולא האמנו. יצאו איפה בית ספר, איפה שיעור, ורקדו ברחובות. כשנגמרה המלחמה, הייתי רוסי לכל דבר, ושמחתי כמו כל הרוסים שהמלחמה נגמרה, לא בתור יהודי בכלל. לא היינו מנותקים מהעולם, זאת אומרת, הגיעה אינפורמציה. אתה שמעת כל יום, זה היה בעמודים, היו, ושמעת סוветского אינפורמביורו, כל החדשות, מה שחד צדדי הכל, כן? אבל שמעת, כן? לא זוכר כלום, לא זוכר רמקולים, לא זוכר שום דבר. אני זוכר שרצנו ברחובות, רצנו ורקדו אחר כך וזה, אני זוכר את זה. שהמחשבה הייתה שאנחנו חוזרים לפולין, זה הרעיון? כן, אנחנו כיהודים, זה בטח, הייתה תקופה שהיינו מיואשים, שלא ידענו בכלל אם נוכל בכלל לצאת מהחור הזה. את הדרך הזאת ברכבת, זו הייתה רכבת של אחרי המלחמה, הפסי רכבת לא היו פנויים, והיו לה תחנות. באחד מתחנות האלו כולם ירדו, והיה גם כזה שדה עם, מה שאני זוכר משם זה אוגונקי, זה צבעונים. שדה מלא צבעונים. וכולם ירדו, התחילו לכתוב צבעונים. ובאמצע, ולאט לאט מתרחקים מהרכבת. פתאום שומעים צפירה, כולם מתחילים לרוץ, והרכבת מתחילה לנסוע. אני הייתי הקטן בחבורה, ולא כל כך השגתי את הרכבת. אז יעקב, שהוא הבחין שאני עוד לא הגעתי והרכבת נסעת, הוא קפץ מהרכבת הנוסעת, זרק אותי לקרון האחרון, שוב ירד מהרכבת, רץ קדימה בשביל להרגיע את מאמה שאני עוד בסדר. אני זוכר שישבתי וראיתי, הסתכלנו על הכפרים הרוסים. כל השטח הזה שהיה תחת הכיבוש של הגרמנים. אתה עברת את כל זה מהוולגה, אתה הולך מערבה. והביאו אותנו ישר לאזור, לברסלאו, לברוצלב. אנחנו עמדנו, אני זוכר, הרכבת עמדה בלוטש ואמא ירדה לברר. היא הלכה לברר, אולי משהו בקומיטט, היהודים כבר היו מאורגנים. ואמרה אין מה לעשות, אין אף אחד, היא לא מצאה שום דבר, המשכנו לברוצלב. הגענו לפולין. אני הייתי בן 8 אז. וחיים? 13. אנחנו, המטרה שלנו הייתה לעלות ארצה. לא רצינו יום אחד מיותר. בגלל זה, וזה היה בוחרנו אחר כך, ואם היינו יושבים במקום בפולניה ומחכים לסרטיפיקטים שהובטח לנו שיגיעו, היינו כולנו עולים ארצה בלי כל הטלטולים של 1.5 שנה, גרמניה עם כל המחנות, עם כל הזה. היה לנו זכות לזאת, הייתה לנו זכות לזאת. אבל בכל אופן, מה שהיה היה, אמא ושניהם האלו נסו כאילו לעלות ארצה. אנחנו היינו בברוצלב 3 חודשים. מברוצלב, שאנחנו נפרדנו מהם, באו יום בהיר אחד ולקחו אותנו בלי להגיד לאן, או שלאמא כן אמרו, אבל לא לי ולא ליואל בטח, לא אמרו לאן. לקחנו מה שהיה לנו על הידיים, הביאו אותנו לאיזשהו תחנת רכבת. היינו בתחנת רכבת, אמרו לנו לא לדבר רוסית. אז אמרתי, אז מה אני אדבר? יידיש? אמרתי, לא, יידיש גם אל תדבר. אילם. אז מה שאמרו לי שאני ילד אילם שלא לדבר בכלל. בכל אופן, לי הייתה, כבר ידענו שעל כל מה שנעשה, שבפולין אין לנו מה לחפש, אצלי מתחת לרגליים
זה בער לי. אני לא יכולתי, אני סנטת, גם פולניה עד היום הזה עם כל זה, עם כל הטוב שלהם, עם כל זה. הם לא ששונאי ישראל, הם טיפוסים פנאטיים, קנאים, ולא אוהבים יהודים. הם נסעו, ויפה ואני נשארנו. יפה לימדה עברית בקיבוץ, היא הייתה, מה זה, להתגאיתי, אחותי מלמדת עברית, יודעת עברית. מה זה בקיבוץ? זה היה קיבוץ. התארגנו, היהודים הצעירים חיו בקיבוצים. התארגנו, היו קיבוץ של הייחוד, וקיבוץ של ביתר, וקיבוץ של פועלי ציון שמאל, ופועלי ציון ימין, היו קיבוצים. ואיך היו מקבלים איזשהו, הולכים בתוך העיר, רואים איזשהו בית שאפשר משהו לשקם שם, איזה חדר שניים, היו מתחילים להוציא את כל מה שנפל, לתקן פה, שם, כותבים זהו, יש קיבוץ. יושבים שם יהודים. אנחנו אחרי 3 חודשים שהיינו בקיבוץ, עבדנו עבודות יזומות. זאת אומרת, לא התבטלנו, למדנו עברית, למדנו הגנה, התכוננו ללכת. כל המטען שהיה לנו, היה לנו על הכתפיים, גם לי וגם ליפה. הדרך שלנו, המטרה שלנו הייתה להגיע לגבול איטליה, ולעבור שם את הגבול לאיטליה, ומשם, מאיטליה, אוניית מעפילים להגיע לארץ. זה אני מדבר על קיץ 46. מהרכבת הזו לקחו אותנו לאונייה של פרות, מעבורת של פרות, הכניסו אותנו מתחת לפרות ועברנו איזה גבול, אני חושב שלהולנד. יום אחד לוקחים את הזה, מתחילים ללכת. עברנו את הגבול לצ'כוסלובקיה והלכנו ברגל, אני חושב שרבע צ'כוסלובקיה עברנו ברגל. את זוכרת את זה? שלחנו ברגל עם הזה, בלילות. שלא יראו אותנו, היינו הולכים בלילות, ביום היינו מסתתרים בתוך חורשות. והגענו לווינה. בווינה כבר היה ארגון יהודי שקיבל אותנו, ופה אנחנו נסענו בתור יוונים שחוזרים בחזרה, ברכבת הגענו לזלצבורג. בזלצבורג לא הצלחנו לעבור את הגבול, האמריקאים עצרו אותנו והכנסו אותנו לתוך מחנה סגור. כמה זמן הייתם שם? אני חושב שהיינו אולי חודש וחצי, חודשיים אולי. האמריקאים נתנו סיגריות, חילקו, מי שמעשן נתנו סיגריות. סיגריה באותה תקופה אצל האוכלוסייה הגרמנית, האוסטרית, זה היה שווה זהב, הכל יכולת לקבל סיגריות. ברור שהקיבוץ לקח גם בשביל יפה סיגריות, גם בשבילי סיגריות. אני בא למנהל של קוראים לו, אויקר, ישוע, כן? בלוחמי גטאות אחר כך היה. אני אומר, אני רוצה את הסיגריות שלי. הוא אומר, אתה לא מעשן. אני אומר, לא מעשן? הנה, אני כבר מעשן. ואז התחלתי לעשן. ולקחתי את הסיגריות, ומהסיגריות האלה, פעם אמריקאים נסענו לתוך הערים שם, ואני, יודע כמה, 3 סיגריות, 4 סיגריות, הבאתי ככה מלא, הם לא נתנו להבריח אוכל בתוכו. הבאתי מלא, שמתי פה, קשרתי תפוחי עץ. את זוכרת? לי היה מזוודה קטנה ולי היה שק. אז היא שמה תפוחי עץ, הם היו שם מונחים, אני חושב עוד 3 חודשים עד שאנחנו נפגשנו איתם, היו עוד תפוחי עץ. היא שמרה עליהם לאמא. היא שמרה את התפוחי עץ לאמא. 3 סיגריות. בן כמה היית, יעקב? מה? 15. 15 וחצי, 15. יום אחד האמריקאים שחררו אותנו לאזור האמריקאי לגרמניה לעבור. והצטרכנו לעבור שוב פעם את האזור הרוסי. הם אסורים לדעת שאנחנו יהודים. אנחנו עברנו את זה בתור יוונים שחוזרים ליוון. עברנו את הגבול הזה, ומהגבול הגענו לווינצהיים, איך? עד היום אני לא יודע. אתם הגעתם קודם לברלין? לא. כן? ברלין זה היה בדרך לברגן בלזן. היינו יחד. לא.
היא פחדה מכל דבר, זה משהו היה לי איתה. היווני... היא פחדה מכל דבר, היא הייתה בוכה, אני אספר לאמא מה שאתה עושה לי, אתה נוסע, אתה הולך לעבוד, אתה בורח, אתה פה. הוא התחיל לדבר איתי יוונית ואני לא מבינה... היא הייתה, מה אתה עושה, שום דבר. העיקר הגענו ללנצות, עיר לנצות. ובעיר לנצות, בכל מקום, איפה שרק הייתה איזושהי תחנה, היו פתקאות. זה מחפש את זה, וזה מחפש את זה, וזה, מלא מלא. מלא היה. הגענו ללנצות, אני אראה, יש פתק, אמא מחפשת אותנו. את זוכרת או לא? כן, כן. העיקר התקשרו, טוב, מצאנו קשר, מצינו פה, וזהו. כעבור יומיים, אמא מופיעה בלנצות, לקחת את שנינו, היא אומרת, לא נפרדים יותר. כשאנחנו הגענו לווינסהיים, אז תיארתי לעצמי שהנה הגיעה הגאולה, יש לנו את החדר שלנו, יש לנו יהודים מסביב, יש לנו אהבה יהודי. הייתה פעילות ציונית מאוד מאוד חזקה. הקומבינציה הייתה כזאת. הצלחנו לבוא לאזור הבריטי ולהגיע לברגן בלזן, ובברגן בלזן לקבל תעודות כאילו אנחנו משוחררי ברגן בלזן, ואז על התעודות האלו הבריטים נוכל לעלות לארץ. מה הסיפור פה? כשהבריטים שחררו את מחנה ברגן בלזן, היו בחיים 12,000 יהודים בערך. תוך תקופה קצרה מאוד, ונשארו יהודים, אז כבר הקומיטטים של המוסדות היהודיים לקחו את כל הרשימות בסוכנות, והייתה להם רשימה שיש 12,000 יהודים. מתוכם 8,000 מתו. הסוכנות, התנועה הציונית יותר נכון, התאימה אנשים ל8,000 האלו שמתו לקבל תעודות כאילו שהם משוחררי ברגן בלזן, וככה והבריטים נתנו ל12 האלו לעלות לארץ. אז באנו קודם למחנה, ליד המחנה עצמו, כאילו ששוחררנו ממחנה ברגן בלזן,